תחשבו רגע על השם אייזק ניוטון. מה קופץ לראש? בטח משהו כמו תפוח שנופל על הראש, חוקי הפיזיקה, גאון ששינה את העולם, וכל זה נכון. אבל מה אם אני אגיד לכם שזה רק חצי מהסיפור? שיש צד שלם בגאונות שלו שנשאר סודי במשך מאות שנים, ושהסוד הזה שמור היום ממש כאן, אצלנו, בספרייה הלאומית בירושלים. אז בואו נפרק את זה. מצד אחד יש לנו את ניוטון המדען. זה האיש שנתן לנו את הכלים להבין את העולם הפיזי, עם חוקי המכניקה, ההבנה של כוח הכבידה והיסודות של המתמטיקה המודרנית. אבל בצד השני עומד ניוטון המיסטיקן, האדם שהקדיש אלפי שעות לחקר כתבי קודש וקבלה, עסק באלכימיה בניסיון להפוך עופרת לזהב, ואפילו חישב את תאריך סוף העולם. השאלה היא איך שני האנשים האלה יכולים להיות אותו אדם. זה בדיוק מה שננסה להבין. נתחיל רגע עם מה שכולנו מכירים. אייזק ניוטון היה גאון בקנה מידה היסטורי, ומה שהכי מדהים זה שהוא הגיע לרוב התגליות הגדולות שלו, אלה ששינו את המדע לנצח, עוד לפני שהיה בן 25. אבל, וזה אבל גדול, הוא שמר אותם בסוד במשך שנים. הוא פשוט לא רצה פרסום, הוא חיפש את הידע עצמו. וזו, תאמינו לי, רק ההתחלה של הסיפור המוזר שלו. טוב, אז ניוטון נפטר ב-1727. לא היו לו אישה או ילדים, וכל מה שהיה לו, ארכיון עצום של כתבי יד, עבר ליורשים שלו. הם היו בטוחים שהם יושבים על מכרז זהב. בכל זאת, אלה הכתבים של המדען הכי גדול בעולם. אבל כאן הסיפור מתחיל להסתבך ובגדול. תראו את סיר הזמן הזה, זה פשוט לא יאמן. במשך כמעט 200 שנה, היורשים של ניוטון ניסו נואשות למכור את הארכיון. הם הציעו אותו לאוניברסיטת קמברידג', למוזיאון הבריטי, והם פשוט לא רצו אותו. נציגים באו, פתחו את הארגזים, ומה הם ראו? לא רק מתמטיקה ופיזיקה, אלא דפים על גבי דפים של תיאולוגיה, אלכימיה, חישובי קץ, הם נבעלו. זה הרס להם את התדמית של ניוטון כאיש ההיגיון הצרוף. אז הם פשוט סירבו. רק ב-1936, כמעט 200 שנה אחרי מותו, הארכיון סוף סוף נמכר במחירה פומבית והתפצל. ובן נכנסות לתמונה שתי דמויות מפתח. חלק מהכתבים, אלה שעסקו באלכימיה, נקנו על ידי כלכלן בריטי סופר מפורסם, ג'ון מיינרד קיינס. הוא חקר אותם וכתב מאמר שחולל שערוריה, ניוטון האחר, ובו הוא חשף לעולם שניוטון היה קודם כל מיסטיקן. אבל החלק הגדול והמשמעותי יותר נקנה על ידי חוקר ירושלמי פרופסור אברהם שלום יהודה. וליהודה היה חבר טוב, אחד בשם אלברט איינשטיין. כן, איינשטיין. יהודה הראה לו את כתבי היד, ואיינשטיין היה המום. שניהם הסכימו שהאוצר הזה חייב להיות נגיש לעולם, והם פנו יחד לאוניברסיטאות הכי נחשבות שיש. ועכשיו תקשבו לקטר ההזוי. הרווארד אמרה, לא תודה. יייל אמרה, לא מתאים לנו. גם עם מכתב המלצה אישי מאלברט איינשטיין, אף מוסד אקדמי מוביל לא רצה לגעת בכתבים התיאולוגיים של ניוטון. זה נחשב מביך, חומר לא מדעי, משהו שצריך להחביא ולא לחקור. אז איך, אחרי כל הדחיות האלה, הכתבים הגיעו דווקא לירושלים? ובכן, זה סיפור בפני עצמו. אברהם שלום יהודה, שקנה את הכתבים, התחיל את חייו כאנטי-ציוני מובהק, אבל לקראת סוף ימיו, משהו בו השתנה. הוא הפך לציוני ללהב, והחליט שבגלל שניוטון עשה כל כך הרבה בתנ"ך וביהדות, המקום הנכון ביותר לארכיון שלו הוא כאן, בספרייה הלאומית בירושלים. אבל גם זה לא הלך חלק. אחרי שיהודה נפטר, היורשים שלו נלחמו בצבאה בבית המשפט, ורק בסוף שנות ה-60, אחרי מסע של יותר מ-200 שנה, כתבי היד הסודיים של ניוטון סוף סוף הגיעו לישראל. המחקר הרציני עליהם התחיל רק בשנות ה-80, ותאמינו או לא, עד היום יש חלקים עצומים בארכיון שאיש עדיין לא חקר לעומק. אנחנו ממש עכשיו מתחילים לפענח את הסודות. אז מה בעצם יש בכתבים האלה שכל כך הרתיע את העולם האקדמי? ובכן, כדי להבין את ניוטון המיסטיקן, צריך להבין נקודה אחת, הכי חשובה. ניוטון לא חשב שהוא ממציא משהו חדש. הוא היה משוכנע ב100% שהוא פשוט מגלה מחדש ידע אלוהי עתיק, ידע שהיה פעם לאנושות והלך לאיבוד. המשפט הזה מסכם את כל תפיסת העולם שלו. מבחינתו, הפיזיקה והמתמטיקה לא היו המטרה. הן היו רק כלים. כלים לפענח את התוכנית הגדולה של הבורא, תוכנית שהוא האמין שמקודדת גם בטבע וגם בכתבי הקודש. וכדי לפענח את הקוד, ניוטון הבין שהוא חייב ללכת למקורות. אז מה הוא עשה? הוא השקיע שנים מחייו כדי ללמוד עברית,
תחשבו על זה, המדען הגדול בעולם יושב ולומד מאפס, שפה חדשה, רק כדי שהוא יוכל לקרוא את התנ"ך בשפת המקור בלי תרגומים. הוא היה בטוח ששם, בתוך הטקסט העברי, מסתתרים המפתחות לסודות היקום. וכאן אנחנו מגיעים לאחת התיאוריות הכי מטורפות שלו. ניוטון האמין שבית המקדש שבנה שלמה המלך בירושלים לא היה רק בית תפילה. הוא היה מודל פיזי של מערכת השמש. כן, שמעתם נכון. הוא טען שהאש שתמיד בערה על המזבח במרכז סימלה את השמש, והמיקום של הכלים, העבודה של הכהנים והלוויים, הפרופורציות של המבנה, כל אלה, הוא האמין, היו ייצוג סמלי של חוקי התנועה של כוכבי הלכת, אותם חוקים שהוא עצמו ניסח מתמטית. והנה עוד רעיון שלו שהקדים את זמנו במאות שנים. ניוטון היה משוכנע שמתחת לסיפורים שאנחנו קוראים בתורה, חבויים טקסטים נוספים, מעין קודים סודיים. הוא אפילו סייר שאפשר למצוא אותם על ידי חיפוש של דילוגי אותיות. זה נשמע מוכר? זה בדיוק הרעיון שמאחורי הצופן התנ"כי, תיאוריה שהעולם התחיל לבדוק ברצינות רק עם המצאת המחשב, מאות שנים אחרי שניוטון כבר חשב על זה. דרך אגב, האמונות האלה כמעט עלו לו בכל הקריירה. כדי להתמנות לפרופסור בטריניטי קולג' הוא היה חייב להישבע אמונים לעיקרון השילוש הקדוש. אבל ניוטון, אחרי שחקר את כתבי הקודש, הגיע למסקנה שהשילוש הוא המצאה מאוחרת ושהאמונה המקורית היא באל אחד, יחיד, שלא ניתן לחלק אותו. תפיסה שמאוד קרובה ליהדות. הוא סירב להישבע, ורק התערבות אישית של המלך הצילה אותו מפיטורין. אז איך מחברים את שני החלקים האלה של הפאזל? איך המדען הגדול בהיסטוריה הוא גם המיסטיקן הגדול? התשובה היא שבשביל ניוטון עצמו מעולם לא הייתה שום סתירה. לחקור את מסלול הירח או לחקור את הנבואות בספר דניאל, מבחינתו זה היה אותו הדבר. זה היה חיפוש אחר האמת האלוהית האחת, שמתבטאת גם בחוקי הטבע וגם בכתבי הקודש. והחיפוש הזה לא נשאר רק בתיאוריה. אחרי שילוב של חישובים אסטרונומיים ופרשנות צמודה של ספר דניאל, ניוטון הגיע למסקנה מאוד ספציפית. העידן המשיחי, קץ ההיסטוריה כמו שאנחנו מכירים אותה, צפוי להתחיל בסביבות שנת 2060. נחיה ונראה. על המצבה המפוארת שלו בלונדון חקוק המשפט, בתבונתו עלה על בני המין האנושי. העולם רצה לזכור את ניוטון הרציונלי, את איש ההיגיון המושלם. אבל היום, בזכות הארכיון שיושב בירושלים, אנחנו מבינים שהתבונה הזאת הייתה הרבה יותר גדולה, מורכבת ופרועה ממה שמישהו אי פעם דמיין. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת אחרונה, שאלה למחשבה. האם ניוטון היה פשוט פרדוקס, צירוף מוזר של מדע ואמונה? או שאולי, רק אולי, אנחנו אלה שמפרידים בין התחומים האלה באופן מלאכותי? אולי הסוד האמיתי של גאונות בסדר גודל כזה הוא דווקא היכולת לראות את הקשרים הנסתרים בין הכל, ולהבין שבסופו של דבר גם הפיזיקה וגם המיסטיקה מנסות לספר את אותו סיפור גדול.